עיר בגשם, כתבה ריקי זקן. גשם בלב העיר, ידי טוב אשר הגיע לשיר, כל מטריה רוקדת לטיפותיו. גשם בלב העיר הגיע לנגן לעץ זקן. העץ מתרגש כמו ילד קטן, כאשר היורה מטפטף לו בזמן. העץ אומר לגשם, מחוייך, ראה כמה אני עץ שמח, כאשר אתה בא להתארח. עץ זקן מתרגש כמו ילד קטן, כאשר היורה מטפטף לו בגן. והגשם מתנפח, מתחזק, טיפות של עושר בא לחלק. גשם בלב העיר, ניחוח חדש באוויר, על עלים שינו צבעם. עץ, האם אתה מחבב את המראה החדש שלך? בעיניי הוא מלבב, עוד מעט תלבלב מכל הלב. כי גם אני יצאתי אל העיר, אל העץ, אל הגשם הבא לשיר. ואני עומד בגשם בלב העיר, אומר, ראו כמה אני ילד שמח, כאשר הגשם בא להתארח. והגשם על השכם תופח, מתחזק ומתנפח. בלב העיר רק גשם ומעט עוברי אורח, ממהרים, קרירים. בלב העיר מתחדשים הממטרים, שוטפים ומנקים, בזמן שכולם בבית מסתגרים. אומרים, גשם, ראה כמה אני אדם שמח, כאשר אתה בא להתארח.